אייל זמיר הקפיא, באמת הקפיא, לא להיות קרוב. אבל כשנתניהו יש לו בתקופה האחרונה, הוא מתנהג קצת כמו קיסר. וזה אגב מוטיב שהולך ומתחזק בתקופה האחרונה. אגב, יש לו גם קיסרית. נכון, אני לא צוחק בכלל, זה נכון. ולכן, הוא מרגיש שאם יהיה לו מישהו שיהיה חייב לו את המינוי כביכול, הרמטכ"ל הוא המפקד העליון, אבל הסגן הרמטכ"ל הוא זה שמנהל את הצבא, הוא המנהל עבודה משהו. אבל אני מניח שאתה מצטרף לתמימות הדעים הרווחת שהרמטכ"ל הנבחר, רב-אלוף אביב כוכבי, הוא מינוי טוב. הוא מינוי טוב, גם אייל זמיר הוא לא מינוי רע. הוא לא מינוי רע, אייל זמיר כאלוף פיקוד דרום היה מצוין. משה ארנס, כשהיה שר ביטחון, הוא אפילו לא היה חייל בצה"ל. הוא היה שר ביטחון טוב. הוא לא נלחם, הוא היה שר ביטחון מצוין. הוא היה שר ביטחון מצוין, מפני שהיה לו שכל ישר, מפני שהיה לו קוד ערכי ברור מאוד, אולי לא הקוד הערכי של כל אחד במערכת הביטחון, אבל הוא ידע לנהל. ליברמן לא הכין מזכים. לא, ליברמן לא הכין מזכים, וליברמן ידע את זה. אבל ליברמן הלך לתפקיד שר הביטחון מסיבה פשוטה, וזה היה ברור למן הרגע הראשון. הוא רצה את ברזומה שלו להיות שר ביטחון, ובזה הוא קיווה לשבור את תקרת הזכוכית לראשות הממשלה. כלומר, כל מה שהוא רצה זה לעבור בשלום את תפקיד שר הביטחון, בלי לעשות שטויות גדולות ובלי לעשות רפורמות ענקיות, והוא ידע שהצבא, הוא מהר מאוד הבחין שאייזנקוט, הרמטכ"ל והמטה הכללי הנוכחי ייתנו לו את זה. אז למה להתכסח איתם? תעשו מה שאתם יודעים, תזהירו אותי אם זה מסוכן וזה, אבל נהדר. אבל הוא לא השקיע. אבל התוכנית הגדולה שלו כשלה. אגב, הרמטכ"ל אייזנקוט פרסם מודעה לבכירי הצבא ואמר, אל תחששו להביע ביקורת ועדיף בזמן אמת. נכון. נכון, וזה גם מתקיים, זה לא מן השפה ולחוץ. פה אני אעשה רגע הפסקה לפני שאני אגיע לסערה 3 לסערה 4, כי הזכרתי את אייזנקוט, שאני מניח שנסכים שהוא רמטכ"ל מצוין, נכון? וחבל מאוד שפוליטיקאים מהקואליציה ניסו להפיל עליו את התיק של מחדל עזה לפני מספר שבועות, אבל זה מוביל אותי לשאלה... דרך אגב, בצדק, שתדע לך, כל הסיפורים האלו, שליברמן מספר, נגיד, הקבינט אחרי, הרמטכ"ל לא אחרי, באמת יפה מצידו שהוא, לא, אני לא צוחק, יפה מצידו שהוא שומר על כבודו של הרמטכ"ל. אבל שתדעו לכם שבמידה רבה, צריך להגיד את האמת, הצבא הוא שמכוון את הקבינט ולא ההפך. זאת אומרת, הצבא הוא שמביא לקבינט אופציות, במקרה של עזה בפעם האחרונה, 3 אופציות. הוא ממליץ על אחת מהן, וראו זה פלא, הקבינט כמעט תמיד מצביע על האופציה שהרמטכ"ל מציע. מה קורה כן? הקבינט אחר כך, או ראש הממשלה, אם ההחלטה לא מוצאת חן בעיניו, אז הוא ממזמז אותה. כמו למשל ההחלטה של ההצעה של הצבא, שהתקבלה בקבינט, לשפר את המצב ההומניטרי בעזה, המצוקה בעזה. ועל ידי זה להפחית את הנפיצות של הרצועה, את זה לא עשו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, בגדול, איך יוצאים מהמלכוד הזה? עזה זה סוג של מוקש נעל שאתה לא יכול שלא לדרוך עליו. איבדנו כל כך הרבה חיילים במבצעים קודמים שנראו מיותרים, כי כל פעם זה back to square one, חוזרים את אותה ההתחלה. אתה פרסמת בוויינט לפני זמן קצר מאמר שכותרתו ככה לא בונים הרתעה. נכון. מה צריך לעשות בנושא הסבוך והבלתי פתיר הזה של עזה שלא נעשה עד עכשיו? תראה, מה שלא ניסינו
ברצינות, זה באמת את השיקום המסיבי של המצב ברצועה. תראו לדוגמה את המצב ביהודה ושומרון, בגדה המערבית. זה במידה רבה, הודות לזה, השקט היחסי, המצב שלא תבינו לא נכון. אין איש תחת גפנו ואיש תחת נתו גם בגדה המערבית, גם באיוש, ביהודה ושומרון. זה השטח שם מבעבע, ומי שמכיר אומר, כל רגע זה עלול להתפוצץ. תזכרו, יש כל יום דקירה, כל יום דקירה או ניסיון דקירה או כל הדברים האלה. אבל יחסית הגדה המערבית רגועה. למה? שתי סיבות. א', המצב הכלכלי שם טוב. וזה אומרים לך גם פלסטינים וגם יהודים. וב', בגדה המערבית צרוב בזיכרון התושבים הסיפור של האינתיפאדה השנייה, שבה אנחנו זוכרים את האוטובוסים שהתפוצצו ואת המסעדות שהתפוצצו, אבל הם עמדו שם 1,000, נדמה לי 5,000 הרוגים, רק הרוגים היו להם שם. זה היה מצב נוראי, בעיקר לפלסטינים. ולכן, מה שעוד לא ניסו בעזה, זה שיקום מסיבי. שיקום כלכלי, הומניטרי, מסיבי. זה ניתן שהחמאס שולט, והוא בעצם חולש על הכספים? יפה, זאת השאלה. אז האופציה האחרת היא, בואו נמוטט את שלטון חמאס, וזה צה"ל יודע לעשות, וצה"ל התכונן לעשות. אבל אופס, ראש הממשלה פתאום נזכר שזה דרך מצוינת להפריד בין הגדה, כן, הגדה המערבית, לרצועת עזה. ואז אין מדינה פלסטינית, לא ככה? נהדר, אז צריך לשמור על החמאס. חמאס הפך, אם לא שמת לב, בתקופה האחרונה, בין צוק איתן לתקופה הנוכחית, חמאס הפך לנכס רשמי של מדינת ישראל, שמדינת ישראל מאתרדת אותו, בלשון יתרון. ושומרת עליו שהוא לא ייפול, כי אם הוא ייפול, פתאום לטראמפ, אני יכול לגלות לך, אחד מהמרכיבים של תוכנית טראמפ, זה איחוד בין הגדה לבין רצועת עזה. ונתניהו עושה כל שם. ונתניהו עושה את עזה לעזתים. שטראמפ ידחה את פרסום התוכנית בגלל זה. ידחה, זה חלק מהסיפור. בקיצור, אז איך מרבעים את האיחוד? איך משפרים את המצב הכלכלי ברצועה בלי לחזק יותר מדי את החמאס או בלי להודות שבעצם החמאס הוא יקיר האומה. עדיין זה דרך ללא מוצא. זה דרך ללא מוצא.